הגענו. אנחנו צריכים עכשיו כל אחד להתפזר לתפקיד שלו. יאללה, גו! כולם. כן, כן, גם הרצל, פוטר. כן, גם שיבלי, גם אילן, כולם פוטרים. אני המנהל, אני מחליט. ביי, ביי. מור, אני רוצה שתקפיא את כל התקציבים, ואני רוצה שג'סטין ביבר יבוא להופיע פה, בסדר? סבבה! אבל שנה דרך אגב. את כל המשכורות של העובדים העברתי לשנשילים האגדיים, מגיע להם, כפר עליהם, ולפנק אותם! בואי, אני לא יודע מה אני עושה עם הסידור הזה, אין לי מושג מה לעשות איתו. אני לא רוצה אנשים, כל אחד רוצה יום חופש פה. גם ככה המדריכים האלה לא מעשים, עושים רק שנשילים. עזבו אתכם חברים, ואימא שלכם, בואו ליום כיף באפולה. יאללה, תאמיני לי, יותר טוב. בבקשה. אני לא יודע לקרוא, תקריא לי. קורפלקס אחד וזהו. בוא, קח את זה, תפנק את הביטן שלך, קח גם את זה. לך, לך, מה אתה עוד צריך? כלום. יופי. איפה יעלי? הילה ונועם, כמה זה אחד ועוד אחד? אחד ועוד אחד. 11. לא, שתיים. אנחנו יודעות. 11. לא עוד אחד, ושתיים. הילה, תגידי, מי היה ראש הממשלה הראשון של ישראל? יצחק רבין.
אילן קדוש? זקי! טוב, היום חשבתי על משהו. אבל רגע, עמית, אנחנו צריכות לפרס הפעילות. אבל משהו ממש מחייב. יש לי רעיון. בואו נזמין תקרת בלונים ליצנים שנופלים מהקירות ועוגת חי. טוב! אז יאללה, בואו נכנס לפייסבוק. יאללה, הבגדים לא מקרר, המכנסיים פה בדקות, סוקו מפנק, וזה בכלל חדר של אסף, אני לא מבינה מה זה עושה פה. מרוון, מה עושים עם כל זה עכשיו? לא יודעת, איך מסתדרים את כל הבלגן הזה? לא מסתדרים! אני צריכה לזוז להפעול על איזה 5 דקות, 5 שעות גג, מבטיחה לך. אתה תיקח את הקומה בינתיים. אם אתה רואה את יהודה או אילן, פשוט תסובב את הראש. תסובב את הראש, טוב?